כיף לצאת קצת מהסופר, אה? לגמרי, לנשום אוויר, לראות חיילים מחייכים, אני מבסוט עד התקרה. מה? איך אתה יכול להגיד שאני תקרה בזמן שאני תורם לקהילה? לא, נו, אני התכוונתי... אתה יודע, התיקים לא רק מלאים במוצרים, אנחנו גם מלאים ברגשות. לא, נו, אני התכוונתי לתקרה. זה כמו רצפה, רק למעלה. אה, סורי על הקצר בתיק, שורת.